This is a song for the broken hearted. רבע שנה אנחנו תקועים פה ועושים שיפוץ. באים לעוף הביתה. Silent prayer for 50 miles. תפס לי הגב מהלחת. אז אולי לא מספיק. תירגע. רוצים? לא עסק אותי. אוי. I ain't gonna be just a face in the crowd. אתה זוכר את מה הוא הבטיח לך, לא? הוא קורא לחדר חדש. להביא ילד? לא. איזה כיף, סוף סוף. זה סטירי. איפה אתה אוהבי מה הרגשת? ויקטורי! זה מאוד מרגש. It's my life, my heart is like the open highway. Like Frankie said, I did it all. I just want to live. יש לי מטרות בחיים. It's my life. הבלוק, פרק הגמר, חמישי ב-9:40.